אנחנו נכנסנו לחממה הטרופית, יש פה כל מיני צמחים ממש יפים, דומה לאוטופיה. יש פה צמחים מגניבים, חובבי צמחים, כל מיני דברים יפים. זה ממש מגניב, צמחים קטנים. עץ, זה עץ, יש פה עגבנייה צ'ילנית, נראה ממש מגניב. יש פה כל מיני צמחים, יש פה מים ועליהם צמחים מיקרוסקופיים. וואו, יש פה בננה, בטעם תפוח. איפה אתה רואה בננה? אסור לקטוף פה כמובן. יש פה כל מיני קטות קטנות. יש פה צמחים טרופיים, ממש מגניב, כדאי לבוא לראות, למשמש. תראו את זה. בכלל, תלוי על העץ, טבעי. שקית שלמה. בואי נקרב עליה קצת. שקית שלמה. תלוי על העץ. אמיתית, טבעית. צמחים, עוד כמה צמחים. יש פה כל מיני צמחים צבעוניים יפים. כדאי לבוא. אפשר להתרשם מכל הצמחים, להסתכל. נאהוב. בואו נלך קצת, לחממה. יש פה עץ. הנה אשכולית, ממש יפה. כל מיני דברים כאלה. יש פה עץ שעשו מגז, גודל על הגזע. קרן אייל דוקרנית. ממש מגניב. יש פה את הצמחים הללו שיוצאים מעץ שצומח על רשתות וכאלה. יש פה במבוקים גבוהים. יש פה צמחים. ונראה עוד קצת. יש פה את זה. כמובן יש פה צמחים יפים. רק לא איזה צמח מעניין. יש פה צמחים מגוונים שמוצאים כל מיני צורות מגניבות. בכלל צמחים שנראים כמו בהגדה, כמו בסיפור. לא, זה עץ שמצמיח פרווה. מגניב. חייבים לבוא, במיוחד בסוכות, זה העונה הכי טובה. בזמן חג הסוכות, חול המועד סוכות, שמחת תורה, מתאים לבוא. ולהראות לכם כמה צמחים יפים מאוד. צמח הזה יש לסבתא שלי בגינה. יש לה את זה בגינה. מגדלת צמחים. יש פה צמחים ממש מגניבים, שכמובן סבתא שלי תשמח לגדל. יש פה צמחים, אולי מכירים סרטים מצוירים, אבל פה הם חיים, אמיתיים.
זאת החממה הטרופית בגן הבוטני ירושלים. תבואו, תהנו, תראו עוד. יש פה כל מיני שבילים יפים, מבוכים ועוד. תבואו, שווה לבוא. מחיר כניסה סביר. זהו, גמרנו. כל הזכויות שמורות. בלאצ'מן.